איש אחד היה בעיר. כל תינוק אותו הכיר. זה האיש המפוזר, המפוזר מכפר עזר. קם בבוקר המפוזר, ויושב על המיטה, ושואל, ישנתי כבר, או שכבתי זה אתה? זה שבחלון זורח, שמו הוא שמש או ירח? את לקום או את לישון? לא כתוב על השעון. והרי ברור כשמש, ועכשיו אני נזכר. השעה הייתה כבר אמש 9, אז היום? מחר. אוי לי אם עכשיו מחר, כבר אחרתי כל דבר. הנה כך הוא המפוזר, המפוזר מכפר עזר. במברשת נעליים, מצחצח ושיניים, נעל על רגלו נועל, ובקערה דובל. שם גם ספר, גם צלחת, על כיסא שבמקלחת, ובמטבחו בינתיים, כל הזמן קולחים המים. הנה כך הוא המפוזר, המפוזר מכפר עזר. נרטבה רגלו במים, חיש נועל ומגפיים, ועל זוג המגפיים מנסה לגרוב גרביים, וחושב, מוזר מאוד, נעליי כל כך צרות. הוא אוהב משטר וסדר, אך הסדר מסובך, לך ומצא דברים בחדר, בפרוזדור ובמטבח. שעונו הוא בצנצנת, משקפיים במקרר, במקלחת השמנת, המגבת בחדר. הנה כך הוא המפוזר, המפוזר מכפר עזר. הוא חושש מכאב אוזניים, מנזלת, משיעול, מטריות לוקח שתיים, ביום גשום לטיול. והביטו מה יצא לו, איך יצא מן המבוכה, מטריה סגורה למעלה, כלפי מטה הפתוחה. הוא יוצא דלתו פותח, ורוצה אותה לסגור. אבל איפה הוא המפתח? אין מפתח, יש רק חור. מפשפש הוא בארנק, ומוצא זנב של דג. מפשפש בכיס של שמאל, ומוצא שם חור גדול. ובכיס ימין, מחברת, שחיפש אותה אתמול. מנער גם תיק גם גרב, גם סדינים, אבל עכשיו מפתחו נמצא בערב, בנרתיק של משקפיו. הנה כך הוא המפוזר, המפוזר מכפר עזר. בלי פיקפוק ובלי איסוס, הוא נכנס לאוטובוס, כי הוא רצה בצהריים לעלות לירושלים, לרכבת אחרונה, אחרונה בתחנה. אדוני או אילנה, יש לי בקשה קטנה. איפה פה האוטונה מבקש ברוב נימוס לעצור בתחבוס? כי, סליחה, אני אנוס לעבור מתחבוס לרכבת אחרונה באוטונה. הנהג הבין הכל וצחק בקול גדול, ועצר ואמר, הלו זהו המפוזר, המפוזר מכפר עזר. והנה בתחנה הוא, רכבות יצאו ובאו, הנוסעים יורדים עולים, וחורקים הגלגלים. רק קרון בודד אחד, מנותק, עמד בצד. לא המה ולא חרק, הקרון המנותק. רץ המפוזר אליו ונכנס בו וישב. כן, יש לי מזל היום, כי מצאתי פה מקום. טוב לנוח ברכבת, מה נעים בתל השבט. בקרון אין אף אדם, המפוזר מיד נרדם. כך ישנו שעתיים, ופוקח העיניים. הקרון לא זע, לא נע, כנראה זו התחנה. הוא את החלון פותח, מבטר סביבו שולח, ואומר, הגידו נע, מהו שם התחנה? איפה זה חונים בינתיים? כבר קרובה ירושלים? ועונים לו כך בערך, אוי, עוד רחוקה הדרך. מאומות, קרונות, פסים, רץ לו, עץ לו, קהל נוסעים. הוא שואל, הגידו נע, מהו שם התחנה? בוודאי כבר צהריים, ואני בירושלים? ועונים לו מסביב, לא, אתה בתל אביב. תל אביב? אכן, אכן. שוב שוכב הוא וישן. את סופו אין איש יודע, את קיצו אין איש מכיר. כנראה הוא עוד נוסע ונשאר בזו העיר. בוקר, ערב, צהריים, רחוקה ירושלים. הנה כך הוא המפוזר, המפוזר מכפר עזר.